שיחקתי בגוגויים, שיחקתי בחלפים, אכלתי חטיפים, עד שנמאס לי, נמאס לי מגוגויים, נמאס לי מחלפים, נמאס מחטיפים, אך איזה באס לי, מה? אעשה עכשיו? מה? אעשה עכשיו? שיה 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 שעמום, שיה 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 שעמום. אולי אצפה בסרט? נה. אולי אצפה בסדרה? נה. אולי אקרא בספר? נה. אולי אכין חביתה? מה אעשה עכשיו? מה אעשה עכשיו? שיה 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 שעמום, שיה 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 שעמום.